טקס הזיכרון לשואה ולגבורה מוקדש השנה להוקרת גבורתם של חברי הרזיסטנס היהודי בצרפת. The Jewish resistance groups often were the driving force behind the activities of the French righteous Gentiles. They helped together to protect and rescue three-quarters of the French Jewish population. Let's praise their courage and honor their memory. חברי הרזיסטנס היהודי פעלו לאורך כל הכיבוש בצורה מאורגנת בהצלת עשרות אלפי יהודים. המטרה היא להוקיר את פועלם של אנשים פשוטים, כמונו, כמוכם, שצורך הזמן הפך אותם לגיבורים. המסע שעשיתי זה לא היה גבורה בשבילי, אלא זה היה מרד של ילדה בת 13 שאמרה לא צודק. אני מאוד שמחה וגאה היום שהגעתי לארץ לקבל היום את אות המציל היהודי בשביל סבא שלי, קרל דמרר. אנו גאים שלקרן הקיימת לישראל יש חלק נכבד בתקומת המדינה. זהו הניצחון האמיתי על אלה שביקשו להשמידנו. יזכור אלוהים את נשמות אחינו בני ישראל, חללי השואה וגיבוריה. ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. עושה שלום במרומיו, וברחמיו יעשה שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל ואימו. אמן.